משה פייגלין, שלום לך, צהריים טובים. שלום, שלום. אתה יודע, השבוע הייתה סערה סביב חוק המרכולים, ואני גם ראיתי שפרסמת בדף הפייסבוק שלך את עמדתך בנושא, אז מעניין אותנו לשאול אותך, מהי עמדתך העקרונית ושל מפלגת זהות סביב העניין הזה של פתיחת המרכולים בשבת, כן או לא? תראה, החוק הזה הוא חוק רע מאוד. אנחנו כמפלגת זהות כמובן שמה לה למטרה, מטרה נעלה, לשמור על זהותה היהודית של המדינה, על זהותנו ככלל כמדינה וגם בתוכה כבני אדם בכלל. יחד עם חירותם של האינדיבידואלים, כלומר אנחנו רוצים את כל הזהות הלאומית ואת כל החירות האישית, ואנחנו חושבים שהדברים לא רק שלא סותרים אחד את השני, אלא משלימים אחד את השני, כי אין חירות ללא זהות ולהפך. החוק הספציפי הזה הוא חוק רע, הוא חוק רע מאוד, הוא חוק פוליטי, והוא כבר גרם נזק כבד גם לזהותה היהודית של מדינת ישראל וגם לחירותם האישית של התושבים. אנחנו רואים כיצד בזכות החוק הזה בערים שמקובל היה בהם, שאסור לפתוח בשבת, היום זה כבר ברשות ובסמכות, כמו בראשון לציון ובנערי, ובגבעתיים למשל. ומנגד, אותם אלו ש... אותם ערים שלא הספיקו לשנות את החוק או לקבוע את החוק שמותר, ונאמר החוק פתאום יחול עליהם, הרי בעלי העסקים ימשיכו לפתוח בשבת, רק שמעתה ואילך יהיו עבריינים, והתוצאה היא שהנה פגענו גם בחירותם של האנשים שעכשיו הפכנו אותם לעבריינים, וגם בזהותה היהודית של המדינה, שעכשיו... על פי לשון החוק העירוני, כבר מותר להם לפתוח עסקים בשבת. אגב, היום מתפרסם רעיון בידיעות עם אריה דרעי, שאומר שאין לו כמה לאכוף את החוק הזה, אז מה הועלת? רק הזקת, עדיף היה שלא היית מתערב בכלל בתחום הזה. כן, פייגלין, האמת שאני תופס את השקפת עולם שלך כמשהו מאוד אוונגרדי אפילו. זאת אומרת, זה יוצא דופן, כי בדרך כלל זה, כאילו, פוליטיקאים דתיים זה גם בא עם איזושהי שמרנות, ולא הרבה יגידו שהם לא הרבה ייצאו נגד חוק המרכולים, ובעד לגליזציה מסוימת של סמים קלים, ואתה יודע, גם יש את כל העניין הזה עם הזוגות הלהט"בים, אז אתה באופן מובהק יוצא דופן בעניין הזה, אתה מרגיש שיש אנשים שמסתכלים על זה בצורה לא יפה? מהמחנה שלך, זאת אומרת? לא הייתי אומר לא יפה, אלא יותר הייתי אומר, פשוט לא מבינים. אנשים באמת דתיים, שמרנים, לא, פשוט לא מבינים את הלך הרוח הזה, התרגלו להלך רוח נוסף. אני יכול בהחלט להבין לליבו של מי שהורגל ועידן ועידנים לחשוב בצורה מסוימת, לראות באופן אוטומטי כל מה שמחוץ לקופסה הזו כמשהו שנוגד את המטרות, שאני בטוח שהן משותפות. אני לא חפץ בזהות יהודית למדינת ישראל יותר מכל אדם אחר, בין אם דתי ובין אם לא דתי, או פחות מכל אדם אחר, אבל הדרכים להשיג זאת הן שונות. אני חושב שהדרכים הנוכחיות הוכחו ככישלון. אבל אני מניח שאתה... ובאמת, ובאמת, ערך החירות בעיניי, אני חושב שאפשר לומר... כן, הדבר שהוא כן הבדל מהותי, אנחנו במפלגת זהות מבינים את ערך החירות במשמעות הבסיסית והיסודית שלו כערך יהודי, כערך שבלעדיו אין יהדות. כל בשורת המונותאיזם היא למעשה בשורת החירות. הפגניות, האלילות שקדמה ליהדות, היא תמיד באה בד בבד עם שיעבוד נורא. אבל, רעיון החירות... ולא, לא, לא בכדי, המנסחי החוקה האמריקאית, למשל, כשהם באו להקים מדינת חירות, נשענו בעיקר על התנך ועל נביאי ישראל. הבשורה היהודית היא בסופו של דבר בשורת חירות, ודתיים לא כל כך מבינים את זה. לא, אבל השאלה שאני שואל אותך, אתה יודע, אני גם שואל אותך כאדם שבוודאי מגדיר את עצמו כשומר תורה ומצוות, ובכל זאת... איך אתה למשל כאחד כזה יכול להשלים עם זה שיש חילול שבת המוני שמתקיים, אולי בגלל שלא יהיו חוקים של המדינה שיגבילו את זה למשל?
אני בינתיים רואה את, את חידול השבת ההמוני מתקיים בגלל הניסיון לאכוף אותו באמצעות חוקים. זה מה שאני רואה, והדוגמה של חוק המרקולים היא שיש לנו שמונחת לפתחם בדיוק הדוגמה. אז בדיוק הדוגמה. האם הניסיון להשתמש באמצעי הכפייה של המדינה כדי לייצר זהות יהודית צלח עד היום, או שבעשר, עשרים השנה האחרונות הסטטוס קבוע אכן התקרסם, ויש לנו, בעיקר חקיקה חילונית, אנטי, אנטי-זהותית. ומבחינה של הביקורת שלך, אתה מפנה אותה רק, כלומר, כלפי הצד הדתי או הפוליטי הדתי, או שיש לך גם דברים מסוימים לומר, אתה יודע, על הצד החילוני, כי בכל זאת יש שני צדדים למטבע. אני בוודאי שמדבר על שני הצדדים. בוודאי. איכן לדעתך החילונים טעו ב-70 השנים של המדינה בנושא הזה? כל הניסיון לייצר זהות בכפייה, בין אם הוא בא מצד ימין, ובין אם הוא בא מצד הדתיים נאמר, ובין אם הוא בא מצד השמאל הרדיקלי, הוא משיג בסופו של דבר בדיוק את ההפך. מי שמצליח לחוקק חוקים שיש בהם פגיעה בזהות היהודית, זה בעיקר השמאל והגורמים האנטי-יהודיים, אנטי-זהותיים. אתה יודע, אני שאלתי, סתם דוגמה, אני זוכר בכנסת, כן. יום אחד שאלתי את מיכל רוזין, כשהביאה את עוד אחד מהחוקים כן. נגד גברים. זה לא בעד נשים, זה נגד, כן, נגד לא. גברים. אפילו אני אתן לך שנייה הערת שוליים, אפשר למצוא פה מחנה משותף, נגיד שולי מואלם וזהבה גלאון, שאתה יודע, אפשר לראות על החקיקה שלהם שהיא נורא לא ליברלית ונורא שמרנית. נכון. אני אתה נוגע פה בנקודת עומק מאוד נכונה, מאוד נכונה. אני לא נגד דתיים ואני לא נגד שמאלנים. אני נגד השיעבוד, והשיעבוד הזה משותף אכן לשני הקצת. אז בוא נדבר שנייה על פרקטיקה. איך לדעתך זה אמור להתנהל, כל הנושא הזה? אני יודע גם שהתבטאת בעבר שאתה תומך בהפרדה בין דת ומדינה, אז איך הדבר הזה אמור להיות בשטח, מבחינה למשל מוסד הרבנות, נישואין, גירושין, גיורים, איך זה אמור להתנהל הדבר הזה? קודם כל אני אקדים ואני אומר שמי שרוצה לראות בדיוק בצורה מפורטת מוזמן להיכנס לאתר שלנו zehut.org ויש לי ולקרוא כן. ולהוריד את המצע המפורט שלנו שמסביר בדיוק איך הדבר הזה יתנהל. העיקרון הוא מאוד פשוט, המדינה צריכה להפסיק להפריע נושאים של רשות הרבים, כן, פתיחת עסקים, כן מצד גאווה, לא מצד גאווה. זה לא עניינה של המדינה. הם לא עניינה של המדינה, הם עניינה של הקהילה. אדם יכול לבחור באיזה קהילה לגור, הוא לא יכול לבחור באיזה מדינה לגור. זו הארץ שלנו, אליה נולדנו, ודאי שלא נעזבנה. ובכך בא לידי ביטוי חופש הבחירה של הפרט, ואילו הקהילה מחליטה... אז אומר שלא יהיה גיור ממלכתי למשל, אלא יהיה גיור של כל קהילה, יהיה לה את הבית דין שלה לצורך העניין. למעשה לא, למעשה הגיור הוא התחום היחיד שמצדיק את קיומה של הרבנות הראשית לדעתנו, משום שיש לנו חוק השבות, המדינה צריכה לפנות איזשהו גורם ממלכתי כדי שיגיד לו מי הוא יהודי, וההכרעה מי הוא יהודי כן. היא הכרעה על פי דת משה וישראל, לכן אתה צריך את הרבנות הראשית למטרה הזו, ולמטרות של תקינה, אני לא אפרט כרגע, אבל בסופו של דבר נושא הכשרויות וגם נושא נישואים וגירושים. אז למשל, איפה זה עומד למשל הכרה בזרמים לא אורתודוקסיים? תהיה איזשהו שוויון למשל בין הרפורמים לאורתודוקסיים מבחינת ההכרה של המדינה? יש שוויון בכך שהמדינה לא תתבקש להכיר באף אחד. יחיה כל אדם את חייה וכל קהילת חייה, וזה לא עניינה של המדינה להכיר או לא להכיר, לא בה... בצורה שבה אני עובדת אלוהי, ולא בצורה שבה אני מתחתן או מתגרש. אבל אתה לא חושש שנגיד ש... הסבא והסבתא שלי התחתנו לפני קום המדינה, ולא הייתה שום בעיה עם זה, גם בלי מדינה. שאלה נוספת, פייגלין, תראה, המון חברי ליכוד באו אליי ואמרו, התחושה שלנו מפייגלין היא תחושה קצת של, כן, כאילו פגועים, כי אתה ניסית להתמודד בפריימרי שם. על רשות הליכוד, ועכשיו כשזה לא הצליח לך, הלכת ופתחת מפלגה משלך. אז תמיד, כאילו יש פה משהו שהוא לא... אז מה, זה לא היה אותנטי שהתמודדת על רשות הליכוד? אתה לא... הרי הגדרת את עצמך כחבר ליכוד. כן, אתה שומע? שומע אתם, כן. אז אני אומר, כאילו, הם אומרים, זה שאמרת שאתה באמת מאמין בליכוד, עכשיו אנחנו רואים שזה לא נכון, כי הלכת ופתחת מפלגה, זה כאילו אופורטוניזם כזה, אתה מבין? אני מבין על מה אתה מדבר, אבל אני חושב שבדיוק להפך, בדיוק להפך.
הרי מה היה לנו כאן? אני סימנתי מטרה כשיצאתי לדרכי הפוליטית. כן. הבנתי שמדינת ישראל צריכה מנהיגות אמונית, וברגע, ודבקתי בליכוד לאורך שנים, כמו שאף פוליטיקאי לא היה דבק בדרכו, למרות כל הניסיונות להילחם בי, אבל ברגע שהבנתי שהמכשיר הזה שנקרא ליכוד לא משרת יותר את המטרה שלשמה יצאתי לדרך, באותו רגע נשארתי נאמן גם לדרכי וגם לאנשים שבאו אחריי, ובניתי כלי אחר. במקום לחשוב על עצמי, במקום לחשוב על איך לעשות לביתי עם הסביבה הפוליטית הנוחה שבניתי לעצמי ב-20 השנים האחרונות, אמרתי, רבותיי, חייבים להישאר נאמנים לדרך, ולבנות לעצמנו כלי חדש. כלומר, מה שעשיתי היה מתוך נאמנות לחברים, ובוודאי לא מתוך אופורטוניזם, בדיוק ההפך מזה. אנחנו ככה ממש בדקות האחרונות של הרעיון, ויש עוד איזה נושא אחד שהייתי רוצה לשאול את עמדתך לגביו. תראה, השבוע לצערנו ראינו שוב את שקורה פיגוע טרור, הפיגוע הרצחני שהיה בשומרון. רציתי לשאול אותך, מה לדעתך הממשלה צריכה לעשות כדי להתמודד עם הטרור וליצור הרתעה? איזה צעדים? תראה, כל עוד נשאיר את השאלה של מי הארץ הזו פתוחה, יהיה טרור. זה מאוד מאוד פשוט. זה מזין את הטרור לדעתך? בוודאי. זה, מה שמבין את הטרור זה התקווה שבעוד זמן קצר נעוף מארצנו. אתה יודע, אבל התזה... כל עוד אנחנו לא מכילים ריבונות מלאה בכל חלקי ארץ ישראל שבידינו, יהיה לנו טרור. אבל אנחנו צריכים לסיים את מצב הכיבוש. נכון, כאילו, זאת אומרת, אני מבין לעומק את הטענה שלך, ואני אגיד לך שהתזה הנגדית היא דווקא אומרת שכל הפיגועים האלה, ברור שאני לא מצדיק, אבל הם באים כתוצאה מכך שצהל מתאמר בשטחים, באוכלוסייה אזרחית, וחיילי צהל מדברים אליהם בהתנשאות ובאדנות. אתה באמת לא חושב שיש פקטור גם לעניין הזה? אבל זה פשוט לא נכון. אוקיי. זה פשוט לא נכון, יחי. תראה, אם חייל מתנהג לא בסדר, אז זה לא בסדר, אבל אנחנו יודעים שהצבא שלנו הוא צבא מוסרי, ושחיילי צהל הם אנשים מוסריים. הסיטואציה תמיד תביא לכך שיהיה חיכוך, ויהיה גם מישהו שבאיזשהו מקום מתנהג בצורה לא סבירה, לא פה תמונה הבעיה. אני מבין, הבעיה, כן. הבעיה תמונה בעצם העובדה שאנחנו החלטנו להיות כובשים בעצמנו במקום ריבוניים בעצמנו. ולסיום, משה פייגלין, זאת שאלה שאנחנו שואלים כל פוליטיקאי שמתראיין אצלנו. מי לדעתך יהיה ראש הממשלה בבחירות הקרובות? ואני שואל עוד שאלה ככה בתוך סוגריים, כמה מושבים בכנסת להערכתך תקבל זהות? תראה, אני אתחיל מהשאלה השנייה, כמו פוליטיקאי טוב. אנחנו מכוונים, אנחנו מכוונים ל-15. יש לנו בהחלט, אנחנו יודעים שאנחנו מכוונים גבוה, ובעזרת השם נגיע לשם. לגבי מי יהיה, אני לא יודע להגיד לך. אתה חושב שהבחירות יוקדמו? אני רק יכול לומר לך שאני מאוד מאוד מקווה. המטרה שלי בסופו של דבר שזה יהיה עבדך הנאמן. לשם אנחנו חותרים. לא יודעים כמה מערכות בחירות זה ייקח, אבל לשם אנחנו חותרים. האם הם יוקדמו? להערכתנו 2018 תהיה שנת בחירות. כן. אוקיי, טוב, ימים יגידו, נראה מה יהיה. גם אנחנו מניסיון עבר רואים שבדקה ה-90 הכל יכול להשתנות, אז באמת אי אפשר לדעת מה יהיה. כן, לגמרי. יהיה מעניין. תודה רבה. תודה רבה לך, משה פייגלין, יושב ראש מפלגת זהות. תודה לכם. להתראות. להתראות.